אז בעיניי וידאותרפיה זה מרחב של יצירה, קודם כל מרחב של יצירה. והיצירה, הנחת היסוד שלי זה שיצירה תמיד מגיעה ממקום עמוק. אין יצירה שמגיעה ככה סתם או מגיעה ממקומות שטחיים, זה תמיד תמיד המאוויים העמוקים ביותר של האדם באים לידי ביטוי בתוך יצירה. וכשאנחנו לוקחים בעצם את המרחב הזה של יצירה ומעבירים אותו למרחב של יצירת סרטים, בעצם משתמשים במרחב של הפקת סרטים כמרחב יצירתי, הוא מרחב מאוד מאוד עשיר שמאפשר לאנשים לבטא את העולמות הפנימיים שלהם וגם אחר כך לצפות במה שהם עשו. זאת אומרת, יש כאן תהליך שהוא גם תהליך של יצירה, אבל אחר כך הוא גם תהליך של למידה, זאת אומרת, הרחבה של הלמידה שלי על עצמי, הרחבת המודעות העצמית, ביכולת שלי בעצם להתבונן גם על התהליך שלי תוך כדי שאני גם בתוכו.